אחד היסודות הגדולים ביותר זה שאנחנו דנים את עם ישראל בכלל ובפרט לקו זכות. פה צריך עבודה גדולה. עורך דין שבא להגן על הלקוח שלו, הוא לומד טוב טוב את התיק, לומד פה את כל המהלכים, ומנסה לחפש כל נקודת זכות בלקוח שלו. כך גם אנחנו צריכים להיות עורכי דין של עם ישראל, למצוא וללמד זכות על עם ישראל. אחד מהיסודות הגדולים של הלימוד זכות זה, שכתוב בפוסקים, כמה וכמה פוסקים גדולים מאוד מביאים את היסוד הזה, שכמעט כל עם ישראל בדור שלנו, בבחינת תינוקות שנשבו. נכון שעושים הרבה מעשים לא טובים, הרבה שקר, הרבה גזלות, כידוע, יש הרבה דברים לא טובים. אבל אנחנו צריכים לזכור שיסוד מאוד גדול שמניע את עם ישראל היום להתנהג ככה ולעשות את זה, זה מחמת שהם בבחינת תינוקות שנשבו. החינוך, התרבות, היצר הרע הגדול שיש בעולם, כל ההתקדמות של הטכנולוגיה גם כן מניעה את כל הדברים הלא טובים. ואדרבה, אנחנו בתפילות שלנו, בהתבוננות שלנו על עם ישראל, צריכים לראות את הנקודה הטובה שיש בעם ישראל, שבאמת יהודי הוא טוב, כל המהות שלו היא טובה, רק היצר רע הלביש אותו כאלה מלבושים, והרבה פעמים, הרבה מאוד פעמים זה בבחינת אונס, זה בבחינה של תינוק שנשבע, בבחינת אנוסים. כשאנחנו מתבוננים בזה ולוקחים את זה לעניין התפילה ומבקשים מהקדוש ברוך הוא רחמים על עם ישראל, על ידי זה אנחנו ממשיכים רחמים וחסדים על כלל עם ישראל. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות. הירשמו לערוץ של הרב וישארו מעודכנים.